קוראים לי ספיר דיין, אני בת 23, ירדתי 18 קילו בחצי שנה דרך שומרי משקל. בעלי עשה לי נגיד קולאז' נורא יפה ליום הולדת, פתאום אני רואה ממש את השינוי בי, כאילו, אוקיי, משהו מתפתח כאן וזה לא לטובה. הרגעים שאני יודעת שהצלחתי זה כל אותם הרגעים הקטנים האלה שאנשים מסתכלים עליי ברחוב ולא מזהים אותי. אני מקפיאה קופסאות של יוגורטים במקפיא, מוציאה אותם, שמה בשייקר, קצת פירות, ויש לי ארוחת בוקר מהממת. אננס, מדהים. אני יכולה לאכול הכל, כי אתם רוצים להסתכל על אוכלת בזה, סבבה. אני יכולה אננס, כל השייקים שלי עם אננס, אגב. טעים. אין מצב, לא הייתי מאמינה בחיים. מבחינתי זה נכנס לתפריט ובגדול. מולר, תודה לטבע.